ככל שאתה מודאג יותר, אתה יותר קרוב לשם. השם שם לך יותר משקולות להתקרב אליו. יותר מלחציים לסגור אותך כדי שתתקרב אליו. וזה אך ורק לטובתנו. חיים יקרים, זה הכל לטובה. אין כאן שום דבר רע, כי אין רע יורד מן השמיים, תדעו לכם. אין רע יורד מן השמיים. ומה שיורד, זה טוב. התכלית שלו, זה טוב. איי, אני רואה בעיניים רע? אוקיי. גם ילד שרואה שאבא שלו נותן לו סטירה, הוא רואה רע. אבל מי שמהצד מסתכל, אומר, הוא נשא את המעשה הנכון, האבא הזה, הוא נתן לו את המכה בדיוק בזמן. אם לא, אם אבו הילד הזה יורד לתרבות רע, הוא נהיה עבריין, הוא כל החיים שלו קבור בכלא, הוא תולט את עצמו בסוף, הוא נהיה סובך עם 700,000 ואחד דברים. אבל הילד הזה קיבל סטירה בדיוק ברגע הנכון, ואבא שלו הצליח להרחיב אותו. אבא שלו עשה את המעשה הכי טוב בשביל הילד. אין יותר טוב מזה. הוא צריך לנשק לאבא שלו את היד, אגיד לאבא, תודה רבה על הסטירה. תעיצלת אותי. הילד רואה את הסטירה, בסדר, אז הוא בוחר. הבכי הזה טוב. זה שאתה בוחר זה מצוין. זה גרם לאבא להתקרב אליך, לאבא כואב שהוא ירביץ לך. זה גרם לך להבין שאתה היית, והכל בסדר. הכל טוב. אין רע יורד מן השמיים. אין רחום כמו רחמנותו של הקדוש ברוך הוא. אל תכניסו לראש לכם דמיון הכי קטן בעולם, שיש מישהו שיכול לרחם פרומיל ממה שמרחם השם יתברך. אין אוהב כמו אהבתו של השם יתברך. אין נאמן כמו נאמנותו של השם יתברך. אין מלך כמלכו של עולם. המלכות שלו זה מלכות אמת. זה לא חס ושלום רודנות. זה לא חלילה איזה שלטון כזה של... ממליכים אותו. אתם יודעים מתי? כשמכירים אותו, אז ממליכים אותו. כשמתחילים להכיר את השם, מבקרים את הגדולה שלו, כל אחד מת שזה יהיה המלך שלו. רק הבעיה היא שאנשים מכירים את הקדוש ברוך הוא דרך תקשורת עוינת, עוינת את הקדוש ברוך הוא ותורתו.